אני יכולה להבין איך עשב צומח, איך זורם חשמל ולאן זמן בורח. יכולה להבין את היום והחול, איך שמה שוקעת ואיך ירח לא ייפול. אבל יש דברים שאני אף פעם לא מבינה, כמו מה כל כך קשה לתת מילה טובה, ולמה אנשים צריכים לדרוך על אחרים. איך אדם שנולד טוב הופך להיות איש רע. מבינה את הפחד שיש בבשורה, מבינה געגוע ואת כוח הסליחה, מבינה את החוכמה שבלדעת לשתוק. עוד אבין זה בשניים ואיך הולכים רחוק, אבל יש דברים שאני אף פעם לא מבינה, כמו מה כל כך קשה כבר לתת מילה טובה, thank you.